בשם השם נעשה ונצליח. זכות רבנו הקדוש, זכות רב נוסון, זכות כל הצדיקים. נלמד פה בבירקס השחר הלוך ההי באות מ-ו. כל הלוך הזה מדבר על התוירה שמוישה רבנו היום, היום בלילה הזה, כן? עכשיו זה העילולה של מוישה רבנו. שמוישה רבנו, רבנו אומר, עומד בין שמד לרוקני. רבנו מדבר שם יעקב ד' מיני פדיונוי, שמשה רבנו עוסק תמיד לגייר גרים, כי נסתלק בשבת במינכו ברב ודרבין, שמשם הפדיון הכולל כל עקב ד' מיני פדיונות. אומר שם רבנו, כי משה עומד בין שמד לרוצן, הוא מעלה משמד לרצון. אין שם התגלות הנפלא הזה, כפה להוא. כן, שמד זה שין מ"ד, 344, משה זה 345, ורצון זה 346. אתם לא עושים פה הרי מאוד מעריך על עניין של רצון, אז נראה פה את המאמר המדרש בפרשת בעלו יסחו על מייסי המנוירו. כתוב, ובשביל זה נתקשה משה מאוד על מעשי המנורה, כמו שאמרו חז"ל, וביותר מבואר במדרש רב בפרשת בעלו יסחו פרק ט"ז, מובא בילקוט הרובני פרשת תרומה, שנתקשה בה מאוד, משה רבינו מאוד התקשה במעשה המנורה, ואפילו כשהשם יתברך גילה לו, אפילו הקדוש ברוך הוא כבר לימד אותו, גילה לו איך עושים את זה, בכל זאת שירד הוא חזר ושכח מעשיה כשירד וחזר. אז משה רבינו חזר ועלה שהקדוש ברוך הוא עוד פעם ילמד אותו, ושאל ופירש לו, ברוך שלום עוד פירש אותו, וחזר ושכח. וכן כמה פעמים היה שהקדוש ברוך הוא גילה למשה רבינו איך עושים מעשה המנוירו, והתקשה, הוא שכח, וכך היה כמה פעמים, עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לכת לבצלאל, והוא יעשה אותה מיד. ובאמת כך היה, הוא מיד עשה אותה בצלאל, הוא עשה את המנוירו. התחיל תמה ואמר, משה רבינו היה תמה ואמר, אני כמה פעמים הר לי הקדוש ברוך הוא ונתקשיתי לעשותה, ואתה בצלאל שלא ראית עשית מדעתך? למה מתרץ המדרש, בצלאל בצל כל היית עומד כשהר לי הקדוש ברוך הוא עשיות, עד כאן ישוינו. זאת אומרת, מה זה? זה הפירוץ שהוא עמד בצל כל, זאת אומרת הוא כן ראה. כן, וכל רואה ישתומם על אמרי הזויס. איך ייתכן שמשה לא ידע ונתקשה כמה פעמים על עשייתה, ובצלאל עשה אותה מיד? ואם אחמד שהיה עומד בצלאל בצל כל כשהראה הקדוש ברוך הוא למשה עשייתה, הלא משה בעצמו בוודאי עמד שמה, הוא רק עמד בצל כל, הוא עמד ממש עם הקדוש ברוך הוא, דיבר עם משה והסביר לו איך עושים את זה וכמה פעמים. אז איך זה שהוא עמד בצל כל אז הוא כן תפס, ומשה רבנו שממש הקדוש ברוך הוא לימד אותו איך לעשות, אז הוא לא תפס? הלא משה בעצמו בוודאי עמד שם, והשם יתברך בעצמו למד עמו וגילה לו עשייתה פעם אחר פעם, ואף אותי כן התקשה כל כך, ובצלל שעמד רק מצידו בצל כל השיג לעשות אותה מיד. אם רבי לא שנה חי המנולי, אם הרבי לא למד, אז איך התלמיד כן יודע? אך מה שאפשר להבין בזה מרחוק, אנו מחויבים לחתור ולפרש דברי חז"ל הקדושים העמוקים מאוד מאוד, אומר רב נוסן. כי בוודאי משה נתקשה מאוד מאוד כמה פעמים במעשה המנורה, שהוא בחינת מה זה מעשה המנורה. הוא מסביר פה מקודם עניין להכניס רצון בעם ישראל אפילו בגרוע שבגרועים, אפילו שעובר מה שעובר, אפילו בחושך הכי גדול, להחדיר את, את הרצון להשם יתברך. אז זה מה שהוא מסביר פה. כי בוודאי משה נתקשה מאוד מאוד כמה פעמים במעשה המנורה, שהוא בחינת לעשות כלי קדושה ונורה כזאת שיוכל להאיר על ידה הארת הרצון לקדושה בכל ישראל.
וכל אחד ואחד מישראל, בכל מה שיעבור עליו כל ימי חייו, שבכל מיני חושך ובכל מיני ירידות ונפילות שיעברו עליו, בכולם יתגבר בתוקף הרצון שיעיר לו לעלות מכולם. וזה אומר רב נוסן, כי בוודאי קשה מאוד להשיג השגת עשיית כלי נפלא כזאת, של העיר בכל מצב, בכל יהודי ויהודי, הערת הרצון, ושעל ידי הרצון הוא יזכה לצאת מכל הגלות שלו, ויזכה לדבק בו יתברך, יזכה להיכלל ברב הדרבים. אז זה בוודאי, זה לא קל בכלל. רואים בעולם, מה זה נקרא רצון? שזה הולך יחד עם עשייה. אתה רוצה ואתה עושה, אתה מצליח לעשות. אתה רוצה ללמוד תורה ואתה מצליח ללמוד. זה נקרא שאתה רוצה. אבל לרצות ואתה לא מצליח, אז אומרים, בטח אתה לא רוצה, בטח ככה. אומר לזה גורם שאנשים מתייאשים מהרצון, נופלים מהרצון. אבל העיר לבן אדם ימים ושנים הרבה, בתוך החושך שלו, שכמה שהוא רוצה, ולא די שהוא לא מצליח, אלא עוד ההפך. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, תמיד הוא נהיה אפילו יותר גרוע, ובכל זאת יחזק את עצמו ברצון השם יתברך, זה מאוד קשה, זה לא דבר קשה. בפרט שמשה רבינו, שכבר ראה משה בעיניו מה שנעשה בזה העולם, שאחרי שעם ישראל ראו כל האותות נוראות שעשה עם ישראל ביציאת מצרים, בקריאת ים סוף ומתן תורה, ובכל זאת אחר כך עשו מה שעשו, עשו עגל. אז הוא הבין וראה כמה וכמה קשה לעזור לבעל בחירה. על כן לא היה יכול להשיג משה רבינו ולהכניס בדעתו עשיית המנורה, שהיא בחינת הארת הרצון בתיקונים נפלאים כאלה המרומזים בשבעי קני המנורה, ויוד ח' פרחים וט' כפתורים וכף ב' גביעים, שכולם עולים מם ת' כנגד מם ת' ימי הספירה שעברו על ישראל, ואחר כך קיבלו את התורה ביום החמישים, כמובן כל זה בכוונת אריזל. אז זאת אומרת שהמנורה בעצם מסמל את כל התהליך של מתן תורה, להעיר להם הערת הרצון. זה משה רבינו היה קשה לו להשיג. איך אפשר לעזור לבעל בחירה אחרי שראו כאלו ניסים, אותות ונופתים ביציאת מצרים ובקריאת ים סוף ובמתן תורה, ועם כל זה יכלו אחר כך לעשות עגל, אז איך אפשר להעיר לבעל בחירה הערת הרצון, שתמיד בכל החושך יחזיק ברצון בשם יתברך? הוא מובא שהוא שורש התורה בחינת שער החמישים, שהוא שורש התורה שלא השיגו משה בחייו, רק בעת הסתלקותו נסתלק לשם, לשער החמישים, אבל בחייו משה רבינו לא השיג אותו, כי שם הוא בחינת רצון העליון, בחינת רצון שברצונות, שמה זה? שמכניס תוקף הרצון לקדושה בלב כל ישראל, שיעיר להם בכל מיני חושך. זה השער החמישים. מה זה השער החמישים? זה רצון שברצונות, שמכניס תוקף הרצון לקדושה בלב כל ישראל, שיעיר להם בכל מיני חושך. וזה היה קשה למשה רבינו להבין איך הוא יכל להעיר בכל עם ישראל, בכל מצב, בכל מיני חושך, את הרצון לקדושה. ועל כן התקשה על זה מאוד. נו, למעשה, אם ככה, אז הקושיה עוד יותר מתקשה. אז בצלאל, כן יוכל. אם משה רבינו לא יוכל, אז הוא כן יוכל. אבל אומר, אבל בצלאל, איך בצלאל כן יוכל? אבל בצלאל, שהוא בחינת התלמיד ההגון, הבין וראה בצלאל, שמה שנתקשה משה כל כך, זה לא בגלל שהוא לא יכול, אלא זה בגלל סיבה אחרת, הוא מחמת עוצם ענוותנותו הגדולה, שהיה ענב מאוד, ולא רצה להחזיק טובה לנפשו, שהוא יוכל. משה רבינו היה כזה ענב, קשה שבל ברך, הוא לא ידע מעצמו שהוא יכול לעשות את זה. הוא פה אומר פה לשון, ולא רצה להחזיק טובה לנפשו. מרוב שהיה כזה ענף, הוא כמבואר במקום אחר במאי רעי מהמנה בפרשת בעלותך, ועל כן התקשה כל כך ולא הבין איך יעשה מנורה בתיקונים כאלו שיעיר הרצון לנצח בכל עם ישראל, בכל מצב, בכל מיני חושך. מחמד שהבין שהדבר תלוי בו, במשה רבינו הבין שזה תלוי בו,
שצריך שיהיה נכלל כל כך ברצון העליון, עד שיוכל, אז הוא יוכל להכניס הרצון לנצח בכל ישראל. אבל והוא בענוותנותו לא היה יכול להשיג שיהיה לו כוח כזה. על כן, מה? בסדר, אבל הוא ברוב ענוותנותו, מרוב ענוותנותו הוא לא ראה, זה בגלל זה הוא התווכח עם השם יתברך כל כך הרבה שבע ימים בכלל ללך משלוחותו. והכל היה בגלל הנבא שלו. הוא לא הבין איך הוא יוכל לעשות את זה. אם זה תלוי בי, איך אני אזכר? הוא לא ראה שהוא יכול לזכור. והוא בענוותנותו לא היה יכול להשיג שיהיה לו כוח כזה. על כן התקשה מאוד מאוד על זה. אבל בצלאל תלמידו הבין מרחוק גדולת רבו משה, שאב הרבה היא גוף והיא הנותנת, שהוא כזה לא חושב רגע אחד שהוא הראוי, שהוא הראוי להיות הגואל, שהוא הראוי להעיר רצון בעם ישראל. וזה הכל למה? בגלל מחמת ענוותנותו הגדולה כל כך. אז הוא אמר, אדרבה, בגלל זה הוא משה נכלל בתכלית הביטול ברצון העליון. אם יש לו כזה ענווה וכזה שפלות, אז באמת הוא נכלל ברצון העליון, אז רק הוא יכול להיות. כי שם אי אפשר לקלל בשלמות, כי אם על ידי תכלית ענווה והביטול כמו משה. כדי לקלל ברבה ברבין, זה רק יכול אחד כזה כמו משה, שאומר, ואנחנו מה, לא עלינו תמונותיכם, כי אם על השם, שהוא בכלל לא מרגיש את עצמו, הוא רק מרגיש השם יתברך. אין לו שום, כי הוא זה לא הרגשה עצמית. הוא בוודאי לא אינטרסים עצמיים, אלא בלתי לשם לבדו. רק הוא שהוא זכה לבלתי לשם לבדו, רק הוא, באמת, הוא זה שנכלל ברצון העליון, והוא זה באמת שיוכל להעיר. אבל הוא בעצמו לא יודע מעצמו. אז ראינו, בשביל זה הוא, משה רבן כל כך התקשה. שכמה שהרבי אמור בעולם לימד אותו, אבל הוא לא קלט שהוא יכול להיות זה. אבל בצלאל, שהוא השיג מרחוק גדולת רבו, אז הוא ידע, הנה, זהו זה. זה גופה. שהוא לא קולט לעשות את המנורה, דהיינו, לעשות כזה כלי לעיר בעם ישראל, סימן שבאמת הוא בכלל לא ידע מה זה. אז הוא באמת, הוא נכלל ברב הדרבים, והוא רק הוא באמת יוכל לעשות. כי שם אי אפשר לקלל בשלמות, כי אם על ידי תכלית ענווה והביטול כמו משה. על כן, בצלאל, בחינת התלמיד, השיג מיד עשייתה. כי הוא אמר, לא בכוחות עצמו, לא מהבנה עצמית, אלא בצלאל אמר, אני בטוח בכוחו של זקן, שהוא משה רבנו, שבוודאי יעשה אותה ויגמור אותה כראוי. הכל בכוח הזקן, הכל בכוח משה. כי אני מאמין בכוחו של רבי שבוודאי יגמור ויכניס הערת הרצון בזה העולם עד שיעיר להם בכל מיני חושך. כי הצדיק האמת אינו יכול לדע מגדולת עצמו כל כך מגודל הביטול והענווה שלו. זה הסיבה שלא יכול לדעת מהגדולה שלו, שהוא יש לו בעצם את הכוח להעיר בעם ישראל כזה דבר של הערת הרצון, שתמיד יחזיקו ברצון זה השם יתברך בתוך כל מיני חושך. כי הצדיק האמת אינו יכול לדע מגדולת עצמו כל כך מגודל הביטול והענווה שלו, כמו שיוכל להשיג מרחוק בחינת התלמיד. כי הבין שמחמת זה בעצמו שנתקשה כל כך על עשייתה, בצלאל הבין שזה בגלל זה בעצמו שמשה כל כך מתקשה על עשיית המנורה, שזה הכל מחמת ענוותנותו, אז על ידי זה די כי יגמור התיקון של המנורה שהוא הרת הרצון. ועל כן בצלאל די כעשה אותה כראוי, והכל בכוח של משה, הכל בכוחו של משה רבו חנז. הכל פונים, יש פה היסוד פה, מה שצריך ללמוד מהסיף הזה, ללמוד מבצלאל, שהוא האמין שבכוח מוישה הוא יחל, הוא יצליח. וזה באמת, יש פה לשון הלכות בשר וחלב, הלכה ה', שם מדבר על תורה למץ, לא ניכנס, רק כמה שורות פה לקרוא על הניקוד הזה. הוא אומר, כי זה שמקורב לזה הרבי האמת, אפילו אם הוא קטן במעלה מאוד,
אדם שמקורב לרבנו, אפילו הוא קטן במעלה מאוד, לא סתם קטן, אלא במעלה מאוד. הוא ישב שם במזרח, בשול תחתית הוא במזרח ישב שם. הוא מהחשובים ביותר שם. כי זה שמקורב לזה הרבי האמת, אפילו אם הוא קטן במעלה מאוד, יש לו כוח לתקן הכל. לאדם השפל הזה יש לו כוח לתקן הכל, ולקרב כל הרחוקים לשם יתברך, ולהכניס בהם השגת הלכות, והכל בכוח מי, והכל בכוח רבו הגדול. כמובן בתורה כמרח ממנהגים. פיליפ לויס. זה, בצלל, זכה לכזה דבר, למה? בגלל שהוא ימין בכוח רבו. והוא לא עשה פראבן, איך אומר עשה פראבן? רגל. אה? רגל. מי יודע איפה יידיש? פראבן. פראבן. וכן, הוא לא עשה פה הנבשטיק. לא... הוא ידע, בצלל ידע, אני, אין לי כלום. אבל בכוח הרבי, בכוח מוישה רבנו יש לי את הכוח. בגלל מוישה רבנו יש את הכוח. אז בכוחו הוא בוודאי יגמור. אז זה הנקודה שצריכים ללמוד. אבל כמובן זה קודם כל מתחיל מאדם מעצמו. אתה לא תוכל לקרב את העולם כולו אם אתה עדיין אין לך אמונה מספיק בצדיק. אין לך מספיק אמונה בדיבורים של הצדיק, בעיצות של הצדיק. אתה כבר מעצמך מיואש כבר. אתה לא מאמין בגודל כוח הצדיק שהצדיק יתקן אותך. ואילו הן העיצות, מדברים פה מרצון, שכן, כמו שרב נוסן מדבר כאן בהלכות ערב, כדאי לקרוא אותו, קראנו את זה כבר כמה פעמים, צריך לקרוא את זה הרבה הרבה פעמים, לחיות את הדיבורים. נקרא את זה בהלכות ערב, הלכה ג' עוד ה', והכלל הוא, אומר רב נתן, שאין שום יוש בעולם כלל. ואפילו מאדם הוא כמו שהוא, כל זמן שעדיין הוא זוכר את השם יתברך, ויש לו רצון לשוב אליו יתברך, אף על פי שזה כמה אשר הוא כוסף לשוב אליו יתברך, ועדיין לא זכה לתשובה, ולא די שהוא לא זכה לתשובה, עד הרבה, פגם יותר ועושית חטא על פשע חז ושלום. אף על פי כן יחזק עצמו ברצון יותר ויותר, וירגיל עצמו בכל עת לכתוב ולהשתוקק לשם יתברך תמיד בכל עת. ומבטיח רב נוסן, ועל ידי זה בוודאי סוף כל סוף יזכה לצאת משטויותיו, ויזכה בוודאי לתשובה בלי ספק. רבותיי, זה הדיבורים האלה, צריכים להאמין בדיבורים האלה, להאמין שזה נאמר על אחת כמוני ויותר גרוע ממני, ועוד יותר גרוע, והכי גרוע, להאמין שהדיבור של הצדיק זה נאמר על כל אחד ואחד, והכל בכוח הצדיק. שהצדיק, כמו שרבנו, יש לו כזה כוח להעיר בבן אדם הכי הכי גרוע, שאין יותר גרוע ממנו, הכי גרוע שרק יכול להיות. אז הצדיק יש את הכוח להעיר, כמו שרבנוסן אומר במכתב הידוע בצו ד', גם כמכתב שצריך הרבה הרבה לחזור עליי, הרבה לחזור על הדיבורים הנפלאים האלו. וגם זה העיקר, לפעמים האדם יכול לדעת את כל התורה כולה וכל ספרי רבינו ישר והפוך, אבל תכלית חסר, העיקר חסר האמונה. האמונה, בגלל העיקר שתאמין באמת שהכל נאמר עליך והכל בכוח הצדיק, אתה יכול לזכות. כדאי, כדאי מאוד לקרוא את הדיבורים, הכל ידועים, זה לא מחדשים פה שום חידושים. הכל החידוש הוא שזה חי וקיים, שזה חי הרגע הזה, אתה תחיה את זה. זה החידוש, זה צריך לחדש, וזה צריך לחדש כל הזמן, כל שנייה וכל רגע צריך לחדש את זה. על כל מה שעובר על אדם, הרי עובר, על כל כך הרבה עובר, וכל העסק של היצר זה רק להביא אותנו ליוש, ולצערנו הוא מאוד מצליח בזה, מצליח בגדול מאוד, עם אנשים קטנים, אנשים בינונים, אנשים גדולים, עם צדיקים, עם למדנים, עם תלמידי חכמים, עם ברסלב וחסידים, הוא מצליח, יש לו הרבה הצלחה בזה. וכל העבודה של זה, של רבינו ורב נוסן, כל החידוש של רב נוסן בעצם חידש זה להעיר את הדיבורים למעשה, שתחיה. איך היה פעם שרב נוסן למד את התורה הזמרה, ורב נוסן ורב נחמן סוצ'ין ככה הסתכל מן הצד, כן, הזמרה, כן, אנחנו מכירים את התורה הזה. אז מה אמר לו רב נוסן?
ותבינו מי זה רב נוסן. רב נוסן זה לא אחד, אתה מבין, איזה תם כזה, לא יודע מה חיים, בקושי יודע לקרוא תהילים. מדברים פה מאדם המושלם עלי האדמות, וגם כן היה ענה ושפלברת. כל המעלות היה לרב נוסן, והוא, מה הוא אומר לו? אצלך זה כבר ישן, אצלי זה שפוג עיניי. ועכשיו, כמו עכשיו יצא הצרים מהתנו, פעם ראשונה עכשיו אני לומד את התורה. למה? בגלל התורה הזה, זה למה זה? זה לא אני יודע, אז מה אם אני יודע? אז גם הפרופסור, להבדיל אלף עבדי עבדות, יודע שסיגריה זה לא טוב, והוא מאשם. זה לא מחייב אותו כלום. אדם שלומד תורה והתורה לא מחייב אותך כלום, לא מזכה אותך כלום, יותר טוב, יותר נכון, אתה לא מרגיש שהוא מזכה אותך פה משהו, אז להבדיל אלף עבדי עבדות, אתה כמו פרופסור שגם יודע שסיגריה זה לא טוב, הוא יכול לתת נאום שלם מפני אלפי אנשים, ויכולים לראיין אותו בקופסה עצמאה לפני מיליונים של אנשים, והוא יכול בעצמו לשן באותו מעמד. זה לא מחייב, אז מה אם אני יודע, אז מה? אבל הלוי גם יש לו מה להגיד פה. הלוי כן רוצה עכשיו סיגריה, התאווה נמשך אחרי סיגריה, זה מה שאמר היה חוכמה, הכל הכל טוב ויפה. הוא מראה לך שחור על גבי לבן, הוא יכול לראות לך ככה וככה, ותראה, זה איך זה מזיק. הוא עומד שם עם המקל ויראה לך בדיוק, תראה מה זה גורם, זה גורם זה וזה וזה, עומד עם הבא, המחלה ידוע וזה, הוא מראה לך בדיוק הכל זה, עם יד אחד הוא, זה לא מחייב כלום. אריסטו ימח שמוי, תפשו אותו פעם במעשה מאוד מגונה, שהוא תפס עכבר חי, ואכל אותו כמו חתולה, טרף אותו כמו חתולה, חי זה ככה, כן, כמו חתולה עושה עם עכבר, בדיוק כך הוא עשה. השאל אותו, מה זה? מה זה? בכלל לא הבין מה שואלים? אומר, זה אריסטו, הקופסה הזה, זה הקסטלה הזה, הקופסה הזה, זה אריסטו, אבל זה בהמה, הוא עוד בפירוש. אז ככה יש להבדיל אלף אלף הבדלות, ככה להבדיל אלף אלף הבדלות. יש לפעמים אדם לומד תורה, לומד רבינו, הוא יודע, הוא יודע הרבה, אבל ככה זה, הוא מיואש. יש כזה תורה, יש כזה רבי, איך אתה יכול להיות מיואש? אתה יודע כאלה דיבורים? תראו מה שרב נוסן כותב כאן, זה דיבורים שצריך לחדש אותם כל יום, כל שנייה, כל רגע, לחיות עם זה. ובפרט המצבים שאתה מרגיש, שאתה זוכה להרגיש שאתה ירוד, אם אתה באמת ירוד או אתה רק מרגיש שאתה ירוד, לא משנה, אז הדיבורים האלה אם לא צטים, אז אתה צריך לבדוק מה קורה איתי, אני משהו לא מחובר כאן, המכשירים לא מחוברים, מה קורה, איך אני נפול בדעתי מזה? אז מה אם אני רואה את עצמי מאוד ירוד, ואפילו אם זה באמת ככה שאני באמת מאוד ירוד, אבל יש לה כזה רבה שיבטיח כן להבטחות, אז איך אתה יכול להיות מיואש? אז תתחיל להשתמש, תאמין בעיצות שלו, תאמין בכוח שלו, יותר מהעיצות שלו. רק הוא אמר את העיצות, הוא אמר, אני בגלל זה גם לא יכול, צריכים להשתדל. אז תאמין בזה. וזה מה שרב נוסן אומר כאן, שאדם, אפילו האדם שהוא קטן במעלה מאוד, יש לו כוח לתקן הכל. מדבר על הבן אדם בעצמו, הכל בכוח הרב. ולקרב באדם הקטן ומעלה, אם יש לה אמונה חזקה קודם כל על עצמו, שהוא מאמין שהרב, הכוח של הרב והדיבורים שלו פועלים, הוא מאמין, הוא הולך עם זה, אז כזה בן אדם אחר כך יכול לצאת לכל העולם כולו ויכול לראות הרשע הכי גדול ולא יתבלבל מזה. מדבר פה על אדם ירא שמיים, האדם העבריין, בוודאי שלא יתרגש לזה, הוא בעצמו העבריין. מדברים בן אדם שהוא יש לו יראת שמיים, והוא מאמין שעבירה זה עבירה, הוא מאמין בשכר ועונש, ועם כל זה, כמה שהוא באמת השערות שלו יעמדו מהעבירות שהוא שומע, אבל הוא לא יתבלבל, הוא לא יפיל את השני בדעתו, הוא יאמין שהכוח של רבינו גם בשביל אחד כזה, כן? הוא יוכל לחזק אותו. וזה נמדד האמונה והצדיק, כמה אתה מאמין על עצמך, על כל מה שעובר עליך, אבל אתה חזק באמון, ולא מדברים פעם פעמיים, אפילו עשרות שנים אתה רואה שום דבר לא זז אצלך,
התורה הפוך, כמו שרב נוסט אומר כאן, בלכות הרבע שקיים עכשיו, שלא די, שלא זכה לתשובה, עד הרבה, אז פגע והוסיף חטא על פשע, ותמיד הוא נהיה יותר גרוע ויותר גרוע. ועם כל זה, יש לו כזה אמונה בצדיק, ויש לו כזה אמונה בדיבורים של הצדיק, שכן, הוא מאמין שאף אפי כן, כן, אני אמשיך לרצות. למה? יש פה שכל? יש פה ספרה? לא, אין פה שום שכל, ספרה, אין. אני לא מבין. אם תשאל אותי, אני מסכים איתך, יש רק יוש. אם אני אלך עם השכל שלי, עם הבנה שלי, עם הראייה שלי, עם ההרגשות שלי, אז אני מסכים עם היצרה, בוודאי יש יוש. אבל אני לא הולך עם ההרגשה שלי, לא הולך עם הבנה שלי, לא הולך עם השכל שלי, לא הולך עם הסברות, עם הפלפולים שלי. שם הכל הצידה, לא יודעת, אני יודע מה אומר הצדיק. הצדיק אומר שאין שום ישבונם כלל. והוא אומר לי, מה אני צריך לעשות? תמשיך לרצות. אז אני עושה, גמרנו. והאמונה היא כל כך חזקה שאין. שאין, אני רואה יום יום שכן יש יוש, אבל לא. אבל האמונה היא גוברת על כל ההרגשות ועל כל ההריות שיש לי והיצרה מביא לי. והוא מראה לי שחור על גב לבן, הוא לא סתם אומר לי. הוא לא בעל פה אומר לי, הוא מראה לי בספר, תראה. תראה, תפתח ספר ותראה המצב שלך. מה אתה אומר, אין שום יוש. מילא לפני 30 שנה, האמנת לרב נחמן ברסלב, נו ניחא, לא ידעת מה קורה. אבל אחרי 30 שנה אתה כבר רואה שאני צדקתי. לא, עכשיו תאמין בצדיק. אבל לא זאת אומרת, אמונה זה איפה שהשכל לא מבין. איפה שהשכל מבין, אז לא צריך אמונה. אז אני מבין. אם היינו באים לרב ומיד נהיים אנשים קשרים, ומיד נכללים ברב עד רבין, אז לא צריך אמונה, אז אני רואה שזה עובד. מדברים שלא, תאמין, והצדיק מספר לך, צריך לעבור. ימים ושנים הרבה צריך לעבור, הרבה הרבה עליות וירידות, הרבה קשיים עד שזוכים. תאמין, תאמין, זהו זה. וזה לא קל רבותיי, זה צריך הרבה הרבה תפילה, הרבה לבקש רחמים, רבוי נשאלו אלום, תן לי אמונה בצדיק. רבוי נשאלו אלום, זיכית אותי כבר להתקרב לכזה צדיק האמת, תן לי אמונה, תן לי שאני אמין בצדיק. תן לי שאני אמין בצדיק ותאמין בכל דיבור ודיבור, תאמין בכוח של הצדיק, תאמין בכל דיבור ובכל היצע של הצדיק. להאמין בתלמיד של הצדיק רב נוסן ששומה שהוא קיבל זה ככה. צריך הרבה הרבה להתפלל את זה. אני זכיתי להתעורר שפעם נסעתי למירון, היה רב מנדל דייט זכר צדיק לברוכה, היה תלמיד חכם גדול, הוא היה קצת מקורב לרבינו. ראש השנה אני עושה למירון, וכל ערב חודש היה עושה מבני ברק מונית הרבה שנים. אז זכיתי הרבה הרבה נסוע עם המונית שלו כל ערב ראש חודש. פעם אחת נסעתי עם אחד מהאנש, חשוב האנש, אז הוא סיפר לי שפעם הוא נסע לצפת, מירון, טבריה, כל הסיבוב הזה יחד עם אנשי שלומנו, והגיעו שם בצפת, אז אמרו שיפגשו ברב פנחס בן יאיר בשעה, נגיד בשעה 5 אחרי הצהריים. הוא הזם, חשוב האנש, הוא היה כזה יקה, אז הגיע הזמן, הוא כבר היה בזמן, בדיוק בחמש הוא כבר היה. אבל יתר אנשי שלומנו לא היו. הוא מחכה שם איזה 10 דקות, הוא מספר לי. הוא חיכה שם למטה איזה 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, הוא ראה שלא מגיעים, אז הוא התחליט שיעלה שוב על ההר ויחפש אותם בקברים, איפה הם נמצאים, מה קרה להם? ופתאום הוא שומע קולות מרחוק, שם איפה שהמערה של ביתו של רבינו, ויש שם עוד כמה צדיקים. אז הוא שם ראה את אנשי שלומנו, כל החבר'ה שהיו איתו, היו שם במערה, ואחד מהם, אחד מגדולי אנש היום, הוא שם שוכב על אחד הקברים שם, והרבה מבקש מהצדיק שיורה רחמים עליו, שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו ויזכה להתקרב לצדיק באמת. וכך הוא אומר לי, כמה שעות הוא ישב שם, הוא שכב שם וביקש הרבה רחמים מהצדיק הזה, שיורה רחמים את השם יתברך, שהוא יזכה להתקרב לצדיק באמת. וזה נכנס לי כזה כחץ מקשת, נכנס לי לתוך הלב, וזה גרם לי ששעות שעות הרבה שנים להתפלל, תקרב אותי לצדיק, תן לי אמונה בצדיק, תקרב אותי שנהיה באמת מקורב לצדיק, להאמין באמת, לא רק ידע, אלא להאמין, להאמין כל דיבור ודיבור של הצדיק. זה לא דיבור, זה לא פרופסור פה מרצה לך סיגריות ואין שום קשר בין הדיבור ללב, אין שום קשר.
יש את העורף באמצע, שזה זה הפרו, היתרה, שהוא עושה מחיצה בין הדיבורים ללב, וזהו, זה אין שום קשר. הדיבור זה דיבור, זה דיבור יפה, שכל יפה, באמת. כותמרה, זה באמת תורת יפות, באמת. ועד בא לי מויכין, ממש שם, שם ממש ללקלק שם את הדבוד, מרוב מציקו את השכל, מה שיש שם בליקוד תמרן. באמת, דברים נפלאים, עמקוס כזה. מה שאדם יותר תמיד חכם, יש לו יותר ידע בתורה, ועוד בקבלה, מה זה ליקוד תמרן? זה ממש רק לקלק, יום ולילה. אבל מה, תכניס למה הייתם, מה, מה זה אומר לך? אומר לך משהו. יש וורט יפה בליקוד תמרן, מה מש... אז זה הוורט. טיפה, דיברתי את זה עם גויינים, ממש. השרות שלהם עמדו, לא, לא שמעו כזה חידוש. רבשים של אסטרופוליה זה, זה קטן. ידוע, החידוש עם רבשים של אסטרופוליה זה בוקע המוחין. אמנוס דיבר על זה, אבל וואה, לקוט המרן, אבל לא זה. ודאי, זה הכל אמת, אבל לא, לא זה הנקודה של רבינו. עוד איזה הברקות יפות, זה להראות לכל יהודי, למנוירה. כל העניין של הצדיק האמת זה להעיר בכל יהודי, בכל יהודי, בכל מיני חושך, שהקדוש ברוך הוא עמך ואיתך ואצלך, ולעורר רצון אצל כל יהודי, שכל יהודי באשר הוא שם, בכל מצב, יחזיק בשם יזבורך. וזה מה שרבינו התקשה, הוא לא הבין איך, הוא יזכה לזה, אם הוא יוכל. ובצער אל התלמיד הבין, או, היא הניסנת. שהוא לא יודע בכלל מכוחו, זה בגלל שהוא בן, הוא באמת יקלט ברב עד הרבין, והוא באמת, הוא יוכל. אז הוא הלך. בכוח הרב הוא הלך ועשה מעשה, הוא הצליח, עשה. וזה מה שרבנוס אומר כאן, פילחוס בוסו בחודו, שאפילו הקטן במעלה מאוד יש לו כוח לתקן הכל, ולקרב כל הרחוקים לשם יתברך, ולהכניס בהם השגות ולקוט, הכל מה? בכוח רבו הגדול. יש לו כזה אמונה בצדיק, אבל כמובן, עוד פעם, זה הכל מתחיל. קודם כל, אם אתה מאמין על עצמך, אם אתה לא מיואש, אם אתה בכל יום בהתחדשות לעבודת השם, על אף שעבר עליך מה שעבר, על אף שעובר עליך מה שעובר עדיין, ואתה רואה שממש אתה נמצא בעם כתוהים תחתיות, איך קראתי היום בליקוטי תפילות בתורה סמך דלת, תסתכלו שם קצת, איזה שיפלוס, וזה הכל דיבורים של רב נוסן על עצמו, זה לא כתב בשבילנו, זה, זה היסבויזה שלו, ותראו איזה, איזה... לא יכול להגיד בפה אפילו מה, מה קראתי שם? צריך להסתכל בפנים, דברים הרואים, מה שרב נוסן אחז מעצמו, אבל תראו איזה אמונה, איזה אמונה אלו בצדיק. עכשיו נתבונן, קראתי את אחרי יצריים, עכשיו נתבונן קצת, אז ישבתי אצל רופא שיניים עם הבן שלה, קצת מתח, לא התבוננתי כל כך, ועכשיו אני מתבונן, מה קראתי שם? כזה השפלות, כזה ענווה, אבל הפלא הגדול, כזה אמונה בצדיק. כזה אמונה בצדיק. באמת מדבר כאן פה גם כן על זין אודו, גם כן. מאיפה להתחיל? מה אני רוצה? אני רוצה להגיע רק לשפלות של רב נוסן, תהילי פלוס, ממש לא להאמין עד כדי כך. מה אני אומר ומה נדבר, מה אשיב להשם כל תגמולו אליי, ואחרי אשר גמלתנו טובות כאלה, העניין של הצדיק, שאשר קידמת רפואה למכותינו והקדמת לשלוח לנו צדיקים נוראים בעלי השגה כאלה, אשר היו יודעים להמשיך ולגלות תורות נפלאות כאלו, להלביש גנזיה דמלכה אילה באופן שיהיו נמשכים מהם עיתות ודרכים ישרים ולקרב מרוחקים כמוני. רב נוסן אומר על עצמו, לקרב מרוחקים כמוני, עוד מעט תראו איזה מרוחק רב נוסן מחשיב את עצמו. אבל בכל אופן, מה הכוח של הצדיק הזה של מוישה רבינו, של רבינו הקדוש, שיכול להמשיך, שהם יודעים להמשיך ולגלות תורות נפלאות כאלו, להלביש גנזיה דמלכה אילה, לא יודע מה זה בכלל,
באופן שיהיו נמשכים מהם עצות ודרכים ישרים לקרב מרוחקים כמוני, אליך תתברך לנצח. וחסדם גבר עלינו לעסוק בתיקון. עכשיו הוא אומר מי הוא, עכשיו רב נוסף הולך להגיד מי הוא, איזה שברון. וחסדם גבר עלינו, וחסדם של הצדיקים גבר עלינו לעסוק בתיקון מי? בתיקון מי? בתיקון נשמות כאלו, שחיקת שברי כלי כמונו היום, אשר נשברנו על ידי ליבנו הזונה, אשר שר מעליך, לשברי שברים ולי שיעור וערך, אשר גם השברי שברים נשברו ונשחקו כאבק ואפר, ונתלכלכו בכמה מיני לכלוכים וטינופים, ונתפזרו ונפוצו בארבע כנפות הארץ וים רחוקים. ותבינו שפה רב נוסן שבח דמעות, נחלים יצאו מדמעות, מהעיניים שלו, שהוא כתב כאלה דיבורים, שהוא גיש זהו בעצמו. אתם שומעים? המוח שלנו לא יכול להסיק כזה מין, כזה ענבה ושיפלות, כזה שבר כלי כמו רב נוסן. וזה מה שרב נוסן אמר, אם יש צדיק שיש לו לב נשבר כמוהו, אני לא יודע איפה יש מקום בגן עדן בשביל צדיק כזה. הרי הוא הרגיש את עצמו הרשע הכי גדול, שאין רשע יותר ממנו. ותראו איך הוא מרגיש את עצמו, איזה רשע, איזה פושע, שהוא שחיקת שברי כלי כמוני היום, אשר נשברנו על ידי ליבנו הזונה, אשר שר מעליך, אשר שרנו מעל הקדוש ברוך הוא, ונשברנו לשברי שברים, שברי שברים בלי שיעור וערך. וממשיך הלאה, אשר גם השברי שברים בלי שיעור וערך, גם זה שברי שברים נשברו ונשחקו כאבק ואפר, ונתלכלכו בכמה מיני לכנוכים וטינופים. תראה איזה דיבורים רב נוסן כותב על עצמו, מה וללריים, אי אפשר להשיג את זה, איזה השגה זה היה. ונתפזרו ונפוצו בארבע כנפות הארץ וים רחוקים, ונפלו למטה מן השור תחתיות, למטה מן השור תחתיות. זה הכל רב נוסן כותב על עצמו, ופה מי יודע איזה נחלי דמעות הוא שפך כאן. כמו פולח ובוקע בארץ, נבזרו עצמנו לפי שאול, שעתני בבור תחתיות ומחשקים ומצולות, והוא לא גמר עוד. ונתפסתי בכמה אלפים ורבבות רשתות ומחמורות בלי שיעור וערך ומספר, כמיים נשפחתי והתפרדו כל עצמותיי, היה ליבי כדונג נמס בתוך מאי, רשת הכינו לפעמיי, כפף נפשי קראו לפניי שיחה, נפלו בתוכה סלע. אז מה הוא אומר? לולי רחמך וחסדך עזבתנו ובוניינו, ואתה ברחמך חשבת מרחוק ועשיב אחריתנו, ועשית מה שעשית ופעלת מה שפעלת ברחמך הטובים, והקדמת לשלוח לנו צדיקים נפלאים כאלה, אשר השאירו אחריהם ברכה, ספרים קדושים ויקרים כאלה, אשר נתרבו עכשיו בעולם, אשר לא הייתה כזאת ממות העולם, כי ידעת עוצם חלישותנו בדורות האלה, על כן הכנת והרבית צרי ותרופה למכותינו, לבל תאבד תקוותנו חלילה. וזה הכל רבינו הקדוש עם העצות הנפלאות שלו. עכשיו הפורים עוד מעט, כאן רואים את השפלות של רבי נתן, אבל מה? הוא באמת הרגיש ככה, זה לא הוא הכין לנו, זה היה ההתבודדות שלו. כך הוא התבודד לפני השם יתברך, כך הוא דיבר לפני השם יתברך. אבל הפלא הגדול ביותר, האמונה שלו ברבנו, שהוא האמין שאחד כמו, תסתכלו, זה, טוב, אני אגיד לך, בואו, זה באמצע, זה ממש הקטע השלישי. כל התפילה הזה, זה נפלא מאוד, אבל הקטע השלישי, תראו באיזה שפלות רב נוסן אוחז את עצמו. אבל הפלא הגדול ביותר, האמונה שלו ברבנו, שרבנו כל זה יכול לרפות. שמואל שפיר הפעם בשיקוט שלו בפורים, אז אמר שהיה לו רבי בית חיים שאמר שכל כלל יש יוצא מן הכלל, אבל יש כלל אחד שאין יוצא מן הכלל. לא יודע בדיוק, כנראה לא הבנתי בדיוק, לא תפסתי את כל הדיבור, אבל לא משנה, העיקר רב שמואל שפיר אמר,
מי זה הכלל הזה שאין שם יוצא מן הכלל? אומר זה רבינו הקדוש. רבינו הוא כולל הכל. אז הוא התחיל להגיד שרבינו הוא טוב לאגודיסטים, למזרחיסטים, לציוניסטים, לקומוניסטים, ובסוף הוא אמר אפילו לשמעון שפירא. זאת אומרת, הוא היה כזה שפלבר שהרגיש את עצמו יותר גרוע מקומוניסט, אבל האמונה שלו ברבי, שאומין, התקווה שלו, איך אומרים, הנחמה שלו שהיה לרב שמעון שפירא, זה היה רבינו. הרגיש את עצמו יותר גרוע מקומוניסט, אבל מה הנחמה שלי? רבינו. רבינו יותר, גם טוב בשביל יהודי שיותר גרוע מקומוניסט. אז אני אומר ככה, שאנחנו נזכה לכזה שפלות, בעזרת השם, בכוח הצדיק אפשר להגיע לכזה שפלות. אפשר להגיע לכזה שפלות, בכוח הצדיק. ובעזרת השם, אם נתחזק בצדיק, גם אנחנו נזכה להגיע לשפלות. אבל עד אז, לפחות בינתיים להאמין שרבינו טוב בשבילנו גם כן. טוב בשבילי. איפה שאני נמצא, רבינו יכול לתקן אותי. רבינו יכול לקרב אותי לשם יתברך. רבינו יכול להוציא אותי מהגלות, הנפש שלי, מכל התאוות, המידות רעות, ולדבק אותי בהשם יתברך, ושאני אזכה גם כן להיכלל ברב הדרבי. להאמין בזה. אבל צריך הרבה תפילה על זה, הרבה להתפלל על זה. אבל הבעיה הוא שאנשים שמרגישים באמת ככה, ברור. הם בקלות, הם מגיעים לרבינו. אבל אלה שהם אומרים, אני לא כל כך גרוע, לא צריך. הם קשה מאוד. אמת מה שאתה אומר. אני אמרתי את זה אתמול למישהו. לי אין כזה ניסיון קשה, בגלל אין עם עצמי באמת כלום, אין לי לא תורה, לא תפילה. מונח בכאילו תאוות ומידות. לא יכול להתוודות הכל, אבל בכלליות. באמת אין לי כלום, לא בתורה נבל שלי. באמת אין לי כלום. אף פעם לא הולך לי בחיים. היא פשוטו. אז לא היה לי כזה ניסיון, שראיתי כזה רבי, שיכול להעיר כזה דעת, אז לא היה ניסיון קשה. ראיתי והייתי צריך להתפלל, אחרת אין לי כלום. אם היא לא התפלל על זה, אז מה יישאר? אז אין לי כלום. אבל באמת, בן אדם שיש לו תורה ותפילה, ויש לו, אז באמת זה נפיים קשה. באמת. אם לי היה, אני לא יודע באמת, אם הייתי מקורב בכלל הרבה. בכלל לא הייתי מתקרב הרבה. אבל זה לא רק זה הבעיה. ושנית כמה הוא רואה את עצמו באמת, כמו שהוא רואה את עצמו, את הדברים שיש לו, אז יכול יותר להשתמש כזה במלחמת הישבית. בקיצור, מה אתה אומר? מה שעובר יותר על הבן אדם? מה שהוא רואה את עצמו יותר, את הדברים... זה מה שהוא אומר, מה שהוא עובר עליו יותר... לא, מה שהוא רואה את עצמו... מה שהוא אמיתי. מה, הוא רואה שהוא תלמיד חכם? הוא רואה שהוא קם כל הילה חצות? הוא רואה שהוא מתפלל כל בוקר ותיקן, הוא רואה שהוא קדוש וטהור, אז מה חסר לי? אני אמרתי כאן, אני אחד שתיים, אני מיליון על הרוב, אבל כל אחד יש לו עבוד בעיניו, לא? בסדר, אבל תשמע, אני גם זגות, אני לא מצוין, אבל יש לי 80 ומעלה. 80 ומעלה זה די טוב. אחד שיש לו 40 ופחות, זה הוא כבר ממש, אין לו כלום כבר. אבל מי שיש לו מ-80 ומעלה, אז הוא... די נכבד, די מכובד. ככה, תסתכל בכיתות, תראה. בכיתות, בכל בתי ספר, בתלמוד תורה, בישיב הקטנה, בישיב גדולה, בכולל, הרך שקיבל מ-80 ומעלה, הוא מהמכובדים. אז מה חסר? ותעבוד בימינו, זה בסדר. לא... היום מלמדים כל אחד עבודת תייחות, שזה בסדר. אפשר לחיות עם תעבוד ומידות רעות, ואתה גם איש נכבד. בפרט שאתה מקבל 80 בבחינות שלך, אז בוודאי שאתה בסדר גם. אין לך בעיה. לא, זה ככה באמת. זה מאוד קשה. על כל פנים, רצינו פה לקרוא מכתב שכל ה... לא נראה לי שרבנו דיבר רק לנתקעים במתקנים. בוודאי שלא. הנה, אתה רואה, רב נוסף היה אדם מושלם מלא אדמות. בוודאי, בוודאי. אבל הם צריכים רחמים גדולים, מיוחדים, שהם יזכו להתקרב. הם יש להם ניסיון מאוד קשה להתקרב לכזה צדיק. נכון, רבינו הוא הרבה יותר גדול ממני, אבל מה חסר לי? אבל גם אני איש נכבד. גם יש לי חסידות, חסר לא מבוטל. יש לי 20,000 חסידים, תשמע, אתה לא יכול לבטל את זה ככה ונגיד זה כלום. בכל זאת יש לי זכות גדול של הרבצת תורה ברבים,
וליל שבת עושים טיש וזה, ומחזיקים, חליל וחס לא, לא בא לחליל וחס ללעוג או משהו. אבל מה חסר? מה חסר לו להגיע לרבינו? מה, מה? יש לו תלמודי תורה, יש לו ישיבות קטנות, לא אחד, לא שתיים. יש לו כמה אלפי ילדים שהוא מלמד, שדרכו מלמד תורה לעם ישראל. וכזה, זה בסקר, זה קטן, זה לא פשוט. הוא לא מגיש מה אני צריך את רבינו, אתה מבין? כדי לזכות, להתקרב לצדיק הזה, זה צריך להגיש שאני לא בסדר. אתה מבין? ומי שיה, מה שאדם יש לו יותר, באמת, באמת, ובאמת יש לו, אני שמים לו יותר גדול. אבל כל פנים, אני לא יודע אם יש פה אחד, כמו שאמרת רב ניסים, שבסדר. על כל פנים, הנה, אתה רואה שיושבים כאן, זה סימן כבר שזכינו לראות משהו מה שלא בסדר, לפחות מה שלא בסדר. על כל פנים, העיקר, התכלית, רבותיי, לא נכנס הרבה לענווה ושפלות, נדבר העיקר מהגדלות של הצדיק, היום זה ההילולה של מויש רבנו. אז אומר שפה רב נוסן, ודיברנו בזה חידושים נפלאים על התורה כמרחמים מנהגים, זה באיזה, היה שם פדיון הבן בערב שבת קודש, פרשת וישלח, ודיברנו שמה דיבורים המחיין ומשיבים כל הנפשות החפצים והאמת, הרוצים להטות אוזן על האמת, להחיות ולהשיב נפשם לנצח. כי לא דבר ריק הוא מה שאדמור זל עושה עמנו עדיין, עדיין גדולים מעשי השם, מאוד מאוד עמקו מחשבותיו, כי דבריו של רבינו הקדוש חיים וקיימים, נאמנים ונחמדים לעד ולעולמי עולמים וכו'. והם, הדיבורים של רבינו הקדוש, מחיים בכל עת, בכלליות עם ישראל ובפרטיות לכל אחד ואחד בכל מקום שהוא, והם מגיעים גם אליך בפרטיות עכשיו, גם עכשיו, איך שאתה הוא, באיזה דרגה ירוד שאתה נמצא, ואפילו ימים ושנים, ואתה לא רואה את הסוף של הירידות שלך, והכל נכלל. זה הכל נכלל באיך שאתה הוא, איך שלבחר שחרחר, איך שמעקנים לבך וכו'. גם עכשיו אתה צריך להזכיר עצמך מחדש שהיה רבי בעולם, ואורו זורח ומאיר מחדש בכל יום, גם עכשיו וכן לדורות. הוא להודיע לכל אחד בכל עת, כי עדיין השם עמך ואיתך ואצלך, כי מלוא כל האורץ כבודו, ואיהו הקדוש ברוך הוא ממלא כל העלמין וסובב כל העלמין, ולת אתר פנוי מני, הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולמות ומסובב את כל העולמות, ואין מקום שפנוי מהקדוש ברוך הוא. ממילא לא משנה באיזה מצב ירוד שאדם נמצא, כמו שהירושלמי רבינו מביא את זה כמה פעמים, אם יאמר לך אדם היכן הולכך, תאמר לו בכך דודו של בערם, שאפילו שמה ברומי, שם מקור עבודה זרש, גם שם הקדוש ברוך הוא נמצא. ממילא מה שייך להיות נפול, אז תתחיל משם להתקרב לשם. כן, זה קל לדבר, אבל כל מה שהיצרה מביא את אדם שם זה בשביל לייאש אותו, ואם הוא כבר הגיע שם בטוח שהוא מיואש. עכשיו צריך מוישה רבינו ששם יאיר הערת הרצון, ומוישה רבינו התקשה איך ועלה וירד, והקדוש ברוך הוא כמה שנימד אותו עוד פעם שכח ולא הבין איך, איך הוא יוכל להעיר ברומי, שאדם נמצא במקור עבודה זרה, איך יאיר שם הערת הרצון לכזה אדם נמוך ושפל. אבל בצלל אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שאנחנו נזכה להיות הבצללים האלו, להאמין בכוח של רבינו הקדוש, שיש לו כוח להעיר אפילו בחושך כמוני, ויותר גרוע ממני, ועוד יותר, והכי גרוע, ואין שאין יותר גרוע, כמו שרב נוסן אומר כאן, שנפל למטה, למטה מן השול תחתיות, ועוד לפני זה כל הקדמות, איך שאומר שם. להאמין, להאמין בכוח של הצדיק, שאפילו אתה רואה לפניך בן אדם, שאתה שומע עליו, שהוא עשה כאילו אבונות, חטאים, רחמן ולצן, ותאמין עכשיו לו, שרבינו גם עליו אמר שאין שום איש בעולם כאב, ותוכל לשים את הידיים שלך על השכם שלו, ולהגיד לו, הכי חזק, הקדוש ברוך הוא עמך ואיתך ואצלך. אם אתה יכול להגיד אחד כזה, שאתה רוצה להקיא, אתה ניגן מכזה בן אדם, אשריך, אשריך שאתה ניגן, זה סימן טוב.
מצד אחד, יש לך ירד שמיים, אבל בוא, בד לבד, תאמין שגם הוא עליו גם נאמר דיבורים של רבינו, וגם אותו רבינו יוכל לתקן עוד הרבה יותר גרוע ממנו, ותוכל לתפוס אותו ולא לגרוע. אם אתה רואה שאתה בסכנה, אתה יכול לנבוז מעשיו, תברח ממנו. אבל אשריך ואשריך אם אתה מאמין ואתה יוכל להעיר לו קצת דעת, כמו שרב נוס אומר פה, שאפילו אם הוא קטן במעלה, מי שמקורב לרב באמת, אפילו הוא קטן במעלה מאוד, יש לו כוח לתקן הכל ולקרב כל הרחוקים לשם יתברך, והקטן במעלה הזה יוכל להכניס בהם, בכל הרחוקים והכי רחוקים יוכל להכניס בהם השגות ולקרות הכל בכוחו של רבו הגדול. כזה אמונה צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שנזכה להאמין בכזה אמונה בצדיק. זה גם יהיה לטובת כל אחד ואחד בשביל עצמו, אז מהילו הוא אף פעם גם לא יתייש, מה שלא יבוא הוא תמיד ידע, אין, יש רב, והרב אמר שאין שום יש בו עם כלל, והרב אמר להתחזק ברצון, והרב אומר להחיות את עצמי מנקודה טובה, והרב אומר להתחדש, להאמין שאני עכשיו נולד מחדש. כפשוטו, להגיד, אבל אני רוצה, אבל בכל זאת אני רוצה, כי רב נוס אומר, כי מפאתי משוגע שלא יוצא טוב אמיתי. פשוט להגיד על אפו ועל חמותו של היצרה, להגיד לא, אבל אני כן רוצה להיות יהודי קשר. מה אתה רוצה, מה אתה? ניסי, משתגעת לגמרי על כל הראש? תראה מה שעובר עליך, תראה מה אתה עושה. אתה עוד, הוא יגיד לך מוסר, אתה שקרן, אתה צבוע, לא מספיק שאתה עושה כאלה עבירות, עוד אתה משקר לקדוש ברוך הוא, לפחות תהיה אמיתי מה שמדבר. לפחות תגיד שאני לא רוצה. לא, זה שקר. אתה צריך כזה אמונה. ולך נגד כל השכל, השכל הטבעי, נגד כל הטיעונים של היצרה, שמראה לך שחור לגבי, ואתה באמת רואה שבאמת אתה כזה נמוך ושפל, ובאמת אתה כזה ברטאי ונק, ואתה תלך תגיד, לא רבוי שאני לא רוצה את זה, ואני כן רוצה את יהודי כשר, מה? אתה לגמרי, לא יודע מה, או משיגה, או שקרן, או צבוע, מה אתה? תגיד, הרמאי, אני לא יודע מה אתה, אבל לא, נורמלי אתה בטוח לא. לא, ותאמין עכשיו בצדיק, שכן, להגיד ככה, בתוקף ועוד, לתת דפיקות על השולחן, להגיד רבוי שם, לא, את התאוות אני לא רוצה, את המידות הרעות האלה אני לא רוצה, את החטאים והבנות הפשעים האלו, שאני כל כך הרבה עושה אותם, וחוזר, ונשנה עוד פעם ועוד פעם, וככה עשרות שנים, וכמה שאני אמרתי אני עושה תשובה, וכמה שאני אמרתי שאני כבר לא יעשה, וכמה שכבר קיבלתי לעצמי כל מיני קבלות, ועוד פעם נופל, כבר נימה, כבר נימה את אפילו לגשת עוד פעם, להגיד הרבוי משלנו. ופה תהיה חזק בכוח הצדיק, ולהגיד, ברור, רבוי שם, לא, אני לא רוצה. הרב, אני לא יודע, לא רוצה אפילו להסביר לך, זה לא מעניין אותי. הרב אומר, גמרנו. הרב אמר ככה, גמרנו. הרב אומר, אני לא יודע, פה כתוב ככה, אני רק בקושי עברי יודע, אבל ככה כתוב כאן. והכלל הוא שאין שום יש בעולם כלל, ואפילו אם האדם הוא כמו שהוא, כל זמן שעדיין הוא זוכר את השם יתברך ויש לו רצון לשוב אליו יתברך, אף אותי שזה כמה אשר הוא כוסף לשוב אליו יתברך ועדיין לא זכה לתשובה, עד הרבה פגם יותר ועושים פחת על פשע חס ושלום, אף אותי כן. ובמקומות אחרים הוא אומר, אפילו שעובר ככה עשרות שנים ואלפים וכבבות פעמים קרה הדבר הזה, שאתה רוצה ולא די שאתה לא זוכה לתשובה, עד הרבה פגם יותר ועושים פחת על פשע, אף על פי כן יחזק עצמו והרצון יותר ויותר, וירגיל עצמו בכל עת לחשוף ולהשתוקק לשם יתברך תמיד בכל עת. ויש פה הבטחה, מי שיעשה את זה על ידי זה בוודאי סוף כל סוף יזכה לצאת משטויותיו, ויזכה בוודאי לתשובה בלי ספק, ודרך זה הוא עצה טובה נכונה לכל אדם שבעולם, מגדול ועד קטן. כך הוא כותב, הוא אומר פה בפירוש, אם מישהו לא מבין פשט, אז יש פה פירוש רשי שרב נוסן בעצמו מפרש, הוא אומר, והן אנשים הקטנים במעלה מאוד, ואפילו המנוחים בשעול תחתיות, הוא מסביר מה זה נקרא בשעול תחתיות, אולי בשעול תחתיות זה נקרא דרגה של רבי יצחוק שטרנרץ, הבן של רב נוסן, אולי זה כבר בגדר שעול תחתיות, נו, כזה צדיק כמו רבי יצחק, נו. אז אני מאמין, אני יכול להאמין שאין שום איש בעולם כלל, אני יכול להאמין רב נחמן מברסלב שהוא צדק, אבל אחת כמוני, שאני מלוכלך במעשים רעים מאוד, אולי עליי כזה שעוד תחתית לא אמר רבינו, אז רב נוסן כבר בעצמו אומר. אז הוא חשש לטיעון הזה, אז הוא אומר, ואפילו המלוכלכים בשעוד תחתיות, מה פירוש? המלוכלכים במעשים רעים מאוד, אף
אותי כן על ידי בחינת רצון, הכל יכולים לעלות מתחליט דיוטה התחתונה עד רום המעלות. אז מה אתה שואל אותי שאלות? אני לא יודע. לא מבין כבר, אני לא יודע, אני רק יודע את זה. מה אכפתי? מה זה עניין שלי? אני יודע, אני מאמין בצדיק הזה. יש לו, רבינו אמר על עצמו, יש לי כתפיים רחבות. רב נוסן כותב בעלים ותרופה בשם רבינו, שבהיזיר מאות, זה מובא בחיים מרן, אבל רב נוסן אומר בשמו שזה לא סתם אמר, רבינו רק הזהיר מאות, הזהיר מאוד מאוד לסמוך על כוחו. כך רבינו אמר. אז אני לא יודע. אתה רוצה להתחיל לפלפל אותי? אני לא יודע. שכל פשוט, שכל קטן. אפשר להבין. אה? אפשר להבין. בסדר. בעצם העובדה שבן אדם חוזר כל פעם על עצמו, הוא יודע תוך תוכו שהוא לא באמת כזה, אבל הוא כבר בעצמו, בעצם העובדה שיחזור על זה הרבה פעמים, הוא כבר יקוט בעבירה. אבל אני אגיד לך האמת, אני יש לי כבר ניסיון 30 שנה, אני יכול להגיד לך, אם הייתי עם ההבנה, אז מזמן הייתי מתייאש. מה שמחזיק אותי זה רק האמונה בצדיק. ולפעמים היצרה באה עם כאלה טיעונים שהשכל שלי מסכים יותר מהיצרה ממה שאומר רב נחמן מברסלב. אני יותר ניחה לי מה שהיצרה עושה. אני יותר מבין אותו מה שאני מבין את רבנו. אלא מה שמטיל אותי תמיד זה רק האמונה. רק אמונה. אני אומר, אני לא יודע, ככה אמר רב נחמן מברסלב וזהו זה. ואני חוזר בי, אני חוזר, כמעט לפעמים חותם איתו חוזה כבר. אבל מיד חוזר מה סליחה, אני, יש לי אמונה בצדיק, אני לא יודע. אבל תשמע, הכל אתה צודק באמת, אבל תשמע, יש לי רבי, אני לא יודע, אני מבוטל אליו. זהו, זה מה שמטיל אותי יותר מהכל. ויש סמיכות לזה, רב נוסן, פעם מישהו בא לרב נוסן, אמר לו שהוא מבין שרבינו צודק בסדר דרך הנימות שלו. אז רב נוסן אמר לו, לא טוב, אם אתה עושה בגלל שאתה מבין, מחר תבין אחרת, אז כבר לא תעשה. אז אומר לה, עדיף אמונה לבד, כמובן, קצת, לפעמים מהיר את הדעת, בסדר, אוקיי, זה אמונה בלי דעת, רבינו אומר, גם אפשר ליפול. אבל קצת דעת, לפעמים טוב, אבל העיקר בשעת ניסיון תדע לך, שום דעת בעולם לא יעזור לך. שום דעת, שום שכל בעולם לא יעזור לך. רק אמונה לבד, לא יודע כלום, אני רק יודע, ולאמונה צריך הרבה הרבה להתפלל לזה. שבזמן שבא עם מצבים קשים מאוד, ניסיונות קשים מאוד באמונה, שאתה רואה שחור על גבי לבן, כאילו חליל לבחס, השם מרחם, כאילו כן עבדה התקווה, ופה שתתחזק, תשכה להתחזק באמונה, וצריך הרבה הרבה תפילות, הרבה להתכונן לפני זה. וזה הרבה להתכונן, לדבר הרבה על זה, לחזור על דיבורים של רב נוסן, שהוא באמת היה בצלל הזה, שזכה להשיג מעט מאור רבינו, והמעט הזה זה הרבה מאוד בשבילנו. ובזכותו יש היום אמונה בצדיק. אם לא רב נוסן, רבינו אמר, לא היה נשאר ממני דף שמות. היה נשאר ליקוטי מרן, אבל ספר יפה. ספר של עמקות. ספר באמת נפלא, שכל הגאונים היו ממש מתלקלקים יום ולילה מהרבינו. אבל מי שגרם שהיום יש חסידות ברסלב, יש אמונה בצדיק הזה, ושלא מתייאשים, ושמתחדשים, ומחזיקים מעמד בכל החושך, זה רק בזכות רב נתן, בזכות בצלל. הוא עשה לנו את המנורה. וואה, מאוד מוכר. אבל לפחות נסיים פה את כמה שורות פה, לחזק באמת האמונה בצדיק. אז הוא אומר פה, ואיך שיהיה, איך שיהיה, לך תיקון בוודאי, ולשם התקווה שתיקוננו שיהיה על ידו, התיקון שיהיה על ידי רבינו, יהיה נאה ויפה כראוי לו, לא כמעשינו. למען לא נבוש אפילו לפני קשרים אמיתיים, כי חסדו גבר עלינו, חסדו גדול עלינו, מה שזכינו לבלי להתנגד חס ושלום על אור קדוש ונורא ונעים כזה. אף גם זכינו לידע ממנו להיקרא על שמו, שזה עולה על הכל. ואין, תראו, זה בעיקר המילה שרציתי להביא פה, אומר רב נוסן, ואין שום חושך, ואין שום חושך ותהום תחתיות שיוכל להסתיר אור כזה, מה שמאיר בנו בכל אחד ואחד, בכל עת, בכל מקום שהוא, בדרכי עצות עמוקות שלו, שאין אנו יודעים כלל. אתה רואה? שאין אנו יודעים כלל. והוא גמר ויגמור, כי לא יזנח לעולם השם. רק חזק ואמת, בני חביבי, קום קרא אל אלוקיך בכל עת,
וחזק ואמץ לבך לשמח נפשך בכל נקודה ונקודה טובה במשהו מן משהו, נקודה זה נקודה טובה, וחטוף ואכול, חטוף ואכול תורה ותפילה וצדקה ומעשים טובים בכל יום מה שתוכל, כי איך שיהיה מעט זמן חיינו יחלוף ויעבור כצל עובר. אבל אומר רב נוסן, ומה שזכינו לידע מאור האמיתי הקיים לנצח, זה יישאר לנו בוודאי לעולם ועד, ואי אפשר להאריך בזה יותר בכתב. אבל הכל פנים, שמהשיעור הזה יצא הנקודה החשובה בצלאל, שהאמין בכוח רבי, שהאמין בכוח רבו משה, שהוא האמין שמוישה רבינו הוא בדיוק הצדיק הזה, שהוא יוכל, שהוא משיג את הרצון שהוא זכה לקלל ברצון שברצונות, והוא יוכל להכניס תוקף הרצון בקדושה בלב כל ישראל שיאיר להם בכל מיני חושך. צריך הרבה הרבה להתפלל לזה, שגם אנחנו נזכה להיות הבצלל הזה, בזכות בצלל, בזכות רב נוסן, שגם אנחנו נזכה לקלל ברבינו, להאמין ברבינו כמו שרב נוסן, שנזכה לכזה שפלות כמו רב נוסן, אבל להאמין שרבינו הקדוש, אף על פי שאנחנו כאלה נמוכים ושפלים, עם כל זה להאמין שהצדיק יוכל לתקן אותי ומתקן אותי ועוסק בתיקון שלי. וכל מה שעובר עליי אנחנו צריכים להרגיש את עצמנו ומחילה מכבודנו כמו כביסה מנוכלכת בחדר כביסה שמחכה לעקרת הבית, ועקרת הבית מטפל כבר בה, ועקרת הבית היא כבר יודעת מה צריך לעשות עם הכביסה הזה, מה צריך לעשות עם אותי, זה כביסה עדינה וזה כביסה הרתחה וזה צמר וזה ככה. הצדיק כבר יודע עם כל אחד איך לנהוג, אז ככה שהצדיק יודע מה, שלא יהיה לטענות על השטיפות, כאילו שטיפות, ולמה הוא יש לו כאילו סוג שטיפות כאילו, וזה צריך להכניס חלור וזה רק יותר, הסבון יותר עדין, זה לא בשיפוט שלנו, זה שנשאיר הצדיק. הצדיק כבר יודע כל אחד איזה בדיוק איזה סבון וכמה סיבובים וכמה מעלות מים, הוא יודע כבר הכל. רק צריך לזכור דבר אחד, אנחנו בידיים שלו, בידיים טובות בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא רחם עלינו, שלח לנו צדיק אמיתי שהוא יודע בדיוק את המחלה של כל אחד, הוא יודע בדיוק את התרופה של כל אחד והחוזק של התרופה, הוא יודע הכל. בעזרת השם, השם יזכנו שבאמת נזכה בזכות משה רבינו, היום ההילולה של משה רבינו, בזכות משה רבינו, בזכות בצלאל, בזכות רבינו הקדוש, בזכות רב נוסן, שנזכה באמת גם אנחנו נזכות להיות כלולים בצדיק, על ידי זה נזכה גם אנחנו להיכלל בשם יזבורך. בעזרת השם, נזכה לפורים שמח, שרבינו אמר, ועכשיו כל התחלות מפורים. אז אומר רב נוסן, פורים זה לשון פירורים, שהיום כל התחלות מהזמרה, מהפירורים. מי שרוצה לכנס היום לעבוד את השם, שידע נקודות טובות. ואנשי שלמנו אמרו, ועכשיו כל התחלות מפורים, שעניין של התחדשות. הרי פורים זה התחדשות, שעכשיו כל התחלות נבע עכשיו, עכשיו. שאדם שידע עכשיו, עכשיו מתחילים לעבוד את השם. השם יזכנו, שנזכה לאור הפורים. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. תשע חמישים אלף לנשום ברסלב.